רבותיי, לב ישר, שמחה. ולישרי לב, שמחה. אדם שיש לו לב ישר, יש לו שמחה כל הזמן. אתם יודעים למה? אין לו פניות, הוא לא רוצה כלום. מה אתה רוצה? לא. מה, אתה לא רוצה כלום? לא. מה, אתה רציני? הכל בסדר, אתה מדבר? האדם הזה כל הזמן מאושר. לא מציק לו כלום, לא מפריע לו כלום, הוא לא מצפה לכלום. אני שואל אתכם שלאחד יושב פה, בכלל לא מצפה שיתנו לו עלייה לתורה, כי הוא בטוח שהוא כלום. ובסוף נתנו לו. הלאה, תודה רבה. אז הוא שמח. אחד שחושב שמגיע לו שישי. נתנו לו עלייה, אבל שלישי. הלאה, שיבישו להם. שלישי, מה זה שלישי? זה לפרצוף שלי. אני נראה שלישי, אני נראה. סכן עליי, אני נראה שלישי. אח שלי, אתה נראה אחרון, לא שלישי. משוגע לגמרי, דפוק בראש. רבותיי, זו מחלה. זו מחלה קשה מאוד. חייבים לטפל בה בכל חומר הדין. מי שלא יחיה עם אשתו, רבותיי, ברמה הזאת של הבנה, שאני התחתנתי כדי לתת. לא התחתנת כדי לקבל טמבל. התחתנת כדי לתת, מצאת את האישה. כדי לתת לה, שימו לב למילים, מצא אישה, מצא טוב. ויש פסוק שני, מוצא אני מר ממוות את האישה. שימו לב רבותיי לנוסח. מה הפשט? האישה היא מר ממוות או טוב? פשוט. מצא אישה? מה מצאת שהתחתנת? מה מצאת? אישה? אותה מצאת? מצאת למי להשקיע? מצא טוב. מוצא אני? מצאת את האני שלך באישה שלך? היא תביא לי? מר ממוות את האישה. חכה, תשבור לך את הראש, חכה. חכה, אח שלי. מה חיפשת באישה? את האני שלך? חכה, אח שלי. אתה הולך לאכול סרט טורקי עם סיום עצוב מאוד, שאתה לא דמיינת אפילו. מצא אישה, את מי מצאת? ספר לי, את עצמך? אותה. מצאת אותה? טוב. מצאת במי להשקיע? הכל בסדר. מוצא אני? אח שלי, תתכונן. מר ממוות. מר ממוות את האישה. כל השנה, רבותיי, אנחנו לא צריכים להגיע למצב של נתינה, של חסד. של הבנה. למצב שהאוזניים שלנו שומעות את הדברים פה בתוך הלב, שהשני מדבר, שהלבבות ידברו. בואי נה, הוא מדבר איתי? אל תשמע באוזן, אני מבין. I see, I see, yeah, yeah, I see, I see. לא, לא. הלו, אוזניים? ללב. להבין, בינת הלב. שמעת, אין לו חלב? יש לו חלב לליל הסדר? תחשוב ארבע צעדים קדימה. למה הוא דיבר על חלב? גם אין לו בשר. אנחנו צריכים לשאוף להיות כמו הצדיקים האלה. הלוואי, אני מתחנן לשם, תן לי. תן לי את הלב שומע הזה. אחת התפילות שלי, מאז שאני ילד, ריבונו של עולם, אני רוצה ככה. תן לי לב שומע, תעזור לי שאני אשמע באוזניים. שמישהו מדבר אליי, שאני אשמע את מה שהוא רוצה להגיד לי. זה מה שאני רוצה לשמוע. מה הוא רוצה להעביר לי מסר? לא את מה שאני רוצה לשמוע. מה שאני רוצה, מה שהוא אומר, מה שאני רוצה לשמוע, זה כולם שומעים. אני רוצה שמיעה אמיתית. מה הוא רוצה להגיד לי? מה באמת? מתחבא מאחורי המילים שלו, לפעמים אנשים עוטפים דברים שהוא רוצה להגיד, הוא לא יודע איך להגיד אותם, אז הוא עוטף את זה במילים אחרות, שאני אשמע באמת מה הוא רוצה להגיד, לא מה אני רוצה לשמוע. זה ונתת עליו דרך הלב שומע, עמידו לי רבותיי, זה מילים שאני מתפלל להם שנים. אתה ונתת עליו דרך הלב שומע, תעזור לי, שאני ידע לשמוע מה אנשים באמת רוצים, מה הם מבקשים, ואני אוכל לתת להם באמת מענה למה שהם צריכים. אני חושב שזה הדבר הכי יפה בעולם, לדעת להרגיש את השני, אין יותר טוב מזה. אין יותר טוב, רבותיי, אני לפעמים יושב עם אנשים ואני מרגיש שהצלחתי לעשות לו טוב. אתם לא מבינים מה זה. אני אומר לכם, אנשים אומרים, הרב, מאיפה יש לך כוח? אני אגיד לכם מאיפה יש לי כוח, מאותם אנשים שאני מדבר איתם, הם נותנים לי את הכוח. אחרי שאני מסיים לדבר איתם, ואני רואה מה הורדתי מעליו. הורדתי מהבן אדם הזה 80 טון, אתה רואה, בן אדם נכנס לך למשרד ככה. שלום, הרב. הנה, הנרקומן הבא. כן, בבקשה, שב. שב. איך אמר לי מישהו בפורים, הנרקומנים, מה עושים? משלוחי מנות. שב, שב, שמע, שב. מה אתה רוצה? הרב, אתה שומע אותו, עוד שנייה צריך להזמין חברה קדישה. אתה מתחיל לפתוח איתו שיחה, אתה מתחיל לתת לו ערוץ ללב, טק טק טק, מתחיל להראות לו שהדברים לא שהוא כמו שהוא מדומיין, פתאום הוא חייך, פתאום זה, וואלה הרב, אתה שומע אותו אחרי שהוא יוצא, חיית המתים מתאורה איתה, וואלה הרב השם ישמור, בואי נה, שומעים את הקול שלו, חיית אותי, תודה רבה, וואלה, יא. אתם לא מבינים רבותיי, אנשים שואלים איפה יש לך את הכוח, מי שם שבתי במסעד אומר, הרב, תגיד לי, איך לא מתפוצץ לך הראש? איך יש לך כוח לשמוע את השטויות של אנשים כל רגע? הרב בעלי, הרב אשתי, הרב הבן שלי, הרב הבת שלי, הרב סבתא שלי. אתה יודע, שיגעת, מה תביא את כל הרחוב שלך, שיגעת לי את המוח? איך יש לך כוח לשמוע? תשובה אחת יש לי, פשוטה בשבילך. פעם אחת אתה תראה מה זה לעשות שלום בית בין איש ואישה, ופתאום אתה רואה שהם הולכים ביחד ברחוב, אלה היו צריכים להתגרש. אתה רואה פתאום משפחה מתנהלת, אתה מסתכל על הצד, אתה אומר, שתבח שמחה, נדח זיקית אותי, לא תשאל, יח, טוב.
הנה. הרבה פעמים, אני רוצה להגיד לכם את האמת, הרבה פעמים לא סופרים אותי בכלל, הם לא רואים אותי בכלל, כאילו. בסדר, אתם יודעים, אנשים שיש להם צרות יודעים להתקשר. שהכל מסתדר אליהם? נכון, דיברנו גם איתך, כן, ישבנו אצלך, כן. בצרות כולם יודעים להתקשר. הרב קניאבסקי אמר פעם, שאנשים יודעים להתקשר בצרות שלהם. הרב, פלוני חולה, תפלל עליו. אמר הרב קניאבסקי, יש אנשים, אני מתפלל להם שהם חולים כבר 20 שנה, והם כבר בריאים לפני 20 שנה, ואני מתפלל על חולה שהוא בכלל לא חולה. אומר, אנשים תורכים לבוא להגיד לי שהוא חולה, אבל לשמח אותי להגיד לי, הרב הוא עברי, אף אחד לא בא לספר. זה ככה עובד. חולה עובד. מה איתו? מה עם החולה? איזה חולה? חולה אחד הצוואר, עם ביץ אחד הוא לוקח את הראש. איזה חולה, הרב, זה גורילה. מזמן הוא כבר לא חולה. איזה חולה, כל החולים יכולים כמוהו. אז למה אתה לא מספר, אבל? תגיד. דברים טובים אנשים לא אוהבים לספר.